יש סגולה גדולה מרבי חיים פלאג'י שמובאת בספר מועד לכל חי. רבי חיים פלאג'י אומר שבראש חודש טבת, בטוב כבר מהלילה, להדליק כוס של שמן זית לעילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס, ולתת חי שקלים או חי של כסף לעילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס, ולבקש כל בקשה שאדם צריך לבקש. ואומר רבי חיים פלאג'י שמקובל מסכנים ומקדמונים שכל בקשה שמבקשים מתקבלת מהקדוש ברוך הוא. לכן בבקשה צדיקים יקפידו כל אחד לדליק את הנר שמן זית לכבוד רבי מאיר בעל הנס. ויש מפרשים שאומרים בכלל שהיום זה יום ההילולה של רבי מאיר בעל הנס, אבל בכל אופן לדליק שמן זית לעילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס, ולומר שמן למאור לכבוד רבי מאיר בעל הנס, וכל אחד יתרום חי שקלים לעילוי נשמת רבי מאיר בעל הנס, ובעזרת השם כולנו נזכה לגאולה ולישועה ולהצלחה ולסייעתא דשמיא גדולה. ברוכים תהיו צדיקים.